זה כל מה שאני לוקח איתי בערכת בישול כשאני מטייל לבד. אם יהיה לכם את כל מה שיש כאן, לא תצטרכו לדאוג משום דבר ותוכלו לבשל כל מה שאתם רוצים ומה שאתם אוהבים. בלון גז, גזייה, סיר עם חימום מהיר, גם מכסה, וגם סיר קטן שגם יכול לשמש כקערה וגם אפשר לבשל שתיהם בו זמנית. כפפות, ממש עוזר כשצריך לא להתלכלך, מטלית כזאת שהיא גם עשויה מבד שמתייבש מהר. לוח עץ כזה שאני גם משתמש בו לחיתוך וגם משתמש בו בשביל מגש קטן או צלחת. כאן יש מצית, דבש, מלח, טבסקו, שמן זית, פלפל שחור, ערכה כזאת של חליטות, יש לי פה אפונת הפרפר ומלא קמומיל בזה, ויש פה גם כפית קטנה, דבר כזה בשביל לסגור אריזות. יש פה מזלג קטן שמתחבר לאופינל, זה סכין, יש לנו פה כף, עוד כף שיהיה. מלקחיים, חשוב ביותר, אם אנחנו מתעסקים עם מדורה, אם אנחנו רוצים לשים דברים כמו פיתות על המדורה או סטייקים. יש פה נייר כסף, אחד הדברים החשובים ביותר שיש לי בערכת בישול, בשביל לאלתר דברים, בשביל לאלתר מכסה, לשים תפוח אדמה על המדורה, לבשל דברים, בשביל לעשות טוסטים. זה כזה שימושי, אתם אפילו לא מבינים. יש פה מלא, זה נראה קצת, אבל זה מלא. חוסם נגד הרוח לגזייה, הרבה שקיות קשורות. אם אני עכשיו מלקט צמחים בדרך ורוצה לשמור אותם, כוס קטנה, כל זה נכנס לתוך השק המדהים הזה שקניתי בדרך ארץ שכפרה עליהם. זה כל מה שתצטרכו בשביל לצאת ולבשל מה שבא לכם בטבע. תהנו טוב, תהנו.